אה, תנקיו, תנקיו, תנקיו. נעשה שיתוף מסך. ויפה, נקצץ את הזה לפה. יפה, יפה. אוקיי. אז ערב טוב, חברות חברים, הדרכה ראשונה על המשרד האחורי, על המערכת שלנו. סליחה שאני מפריעה. אפשר להקליט? אמרתי מקודם. זה מוקלט, לא שמעת אותה אומרת? לא שמעת אותה מודיעה לנו? לא, אני הייתי על הקו עם אלה שהזמנתי אותם. זה מוקלט, אוקיי. אז זה המערכת שלנו, זה הדף הראשי של המערכת שלנו. בדרך כלל שאנחנו חצי מערכת מגיעים לכאן, מי שרוצה להגיע לכאן מדף אחר זה דשבורד, אוקיי? לוח מכוונים הם כותבים בעברית, אני, לפי מה שזכור לי, אני לא משתמש בעברית. אוקיי, אז כמו כל דבר, המערכת שלנו מתחלקת לשלוש, סתם. כאן יש לנו בצד ימין את ה... אוקיי, נתחיל את הטוטל, אנחנו מדברים רק על הדשבורד כרגע, שזה בצד שמאל, הכפתור הראשון למעלה, אוקיי? יש לנו פה investment portfolio, זאת אומרת, הקרן שלנו נכונה להיום, לפני סוף החודש, זאת אומרת, סוף החודש ייגמר, והתבסף לפה הרווח למי שהחליט לעשות השקעה מחדש אוטומטית, אוקיי? באמצע יש לנו את ההכנסה מהריבית דריבית של החודש האחרון, אוקיי? ובצד ימין יש לנו את סך הכל הרווחים שלנו מהריבית דריבית מהיום שהצטרפנו. ה-SWCT מציין מטבע אחיד עולמי, למעשה זה שווה לדולר. אם אתם מסתכלים פה למעלה בצד ימין, מה שאני קורא לזה הבנק שלנו, אתם רואים ש-SWCT שווה לדולר אחד לאחד, אוקיי? אז השימוש ב-SWCT על מנת להיות כלל עולמי וכולם משתמשים כאילו עם מטבע אחד, למעשה זה דולר, אבל זה SWCT ואנחנו נעשה את ההדרכה על ה-S wallet, אנחנו נראה את ההבדל בין SWCT לדולר, אוקיי? אז מה יש לנו מתחת לטוטל דפוזיט, לקרן שלנו העכשווית הנכונה? יש לנו את המקומות שאנחנו משקיעים אליהם, אני משקיע רק בפורקס, יש גם, אם מי שמשקיע בקריאה, אז מופיע לו פה הסכום, מי שמשקיע בפארם, מופיע לו פה הסכום, מי שמשקיע ב-IPO, בכל האקזיטים, מופיע לו פה הסכום, אוקיי? אותו דבר גם פה הרווחים וכל מה שמסביב. מה שאני מפריע, יש מישהו פה בחבר'ה שמשקיע בדברים האלה חוץ מפורקס? לא הבנתי. יש מישהו שמשקיע פה מהחברים חוץ מהפורקס? בדברים האלה? לא שאני יודע, עד עכשיו לא, איך אומרים? זיו התעניין, אבל עוד לא נכנס. שאלה שלא. לא, אין גם... שאלתי מספר פעמים את האפליין שלי מקנדה אנדרו, והוא חוץ מה-SWP שהוא קנה, הוא לא מתעסק עם שום דבר, והרבה לא מתעסק עם שום דבר, אבל זה לא אומר שכל אחד יכול. אוקיי, כל אחד יכול, מתי שהוא רוצה, ואם יוצא הדרכה על זה, נביא גם הדרכה על זה. אוקיי, אז העיגול הזה הכחול מציין למעשה שאנחנו מתעסקים רק בפורקס, עם החלוקה. אם היינו משקיעים בעוד תחומים, אז זה היה מחולק פה לפי פאי כזה, כל מיני צבעים, אוקיי? במצב שלי, שלנו, אנחנו עם עיגול אחד כחול, זאת אומרת, אנחנו משתמשים רק בפורקס, ופה יש לנו את החודשים האחרונים, אוקיי? כמה עשינו בכל חודש בחודש, תמיד יש את החודש האחרון, אז החודש הראשון שהיה לפני זה נעלם, וזה מתקדם הלאה, אוקיי? זה הרווחים שלנו. יש לנו פה למעלה את הבנק שלנו, הבנק שלנו למעשה לכאן מגיע הכסף מהבונוסים, אוטומטית מהבונוסים זה מגיע לכאן, ומי שמחליט לא להשקיע כל חודש מחדש, אז הרווח החודשי יעלה לו לכאן. מכאן אנחנו יכולים להעביר בקלות לארנק הדיגיטלי שלנו, ה-S-Wallet, או להעביר בין חברים ולעשות אמרות בין חברים, זה חוסך לנו עמלות וכו', אוקיי?
אז אין הרבה יותר מה לדבר על הדשבורד, אוקיי? בעצם, סליחה, טעות שלי, יש לנו פה את הפעמון. פעמון למעשה זוכר את כל הפעולות שלנו, שביצענו, אוקיי? נוטיפיקיישן, למה לא עולה הנוטיפיקיישן? אבל אם קיבלתם עמלה, אם קיבלתם בונוס, אם עשיתם העברה, הכל בדרך כלל מופיע פה, אוקיי? התמונה שלי, הרבה אנשים לא שמו תמונה, כדאי לשים תמונה, והיא מופיעה שהאות הראשונה של השם שלכם בדרך כלל, שאנחנו לוחצים על זה, אוקיי? נפתח לנו תפריט חדש בצד ימין, מה שפעם לא היה, פעם בהתחלה היינו לוחצים על זה, נפתח לנו דף חדש, עכשיו נפתח רק תפריט, אוקיי? מה התפריט אומר? השם שלנו, השם משתמש שלנו, מי שמחפש את השם משתמש שלנו, אוקיי? יש פרי ואימפרוב, כשאנחנו מדברים על אימפרוב, יש אפשרות להשקיע מ-500 דולר ומעלה בדסקריפשן. דסקריפשן נותן לכם כל מיני אפשרות שלא יכולים אנחנו להשתמש פה בארץ, שאם אנחנו נקבל סוף סוף את התוכנית מכוניות למשל, אז נצטרך לעשות אימפרוב בשביל להשתתף בתוכנית מכוניות, אז כרגע זה לא נוגע לארצנו הקטנטונית, אוקיי? הבלנס שלי החודשי עד עכשיו, אוקיי? כמה SWCT שווה לדולר, כמו שאמרתי, זה ממש אחד לאחד. איזה דרגת, בתוכנית שותפים אני נמצא, נמצא בדרגה 7-14%, ו-Left 13 turnover זה הפעם האחרונה ש... כמו שראינו את הרווחים החודשיים הסופית, אוקיי? כן, אבל איך זה יכול להיות שכתוב לך מתחת ל-SWCT גם את ה-SWP? כתוב מתחת ל-SWCT, סליחה? תיכנס רגע ללוח דשבורד מצד ימין למעלה, יש לך שני ערכים, גם את ה-SWCT? לא, אצלי זה אחרת, רגע, שנייה. אני מתכוונת על זה. כן, את השורה השנייה, לנו אין את זה. מי שקונה או רכש מטבעות, אז יופיע פה לו כמה מטבעות את הפעילות. למי שאין, אז לא יופיע. אני גם לא קניתי, אבל קיבלתי בונוסים מהאנשים ברשת שלי שקנו, אז קיבלתי בונוסים, 41 SWP, שזה המטבע הדיגיטלי של החברה, אוקיי? אצלכם זה לא יופיע, כי לא קניתם או לא קיבלתם מתנה. זאת אומרת שהחברה הזאת מחזיקה שני מטבעות, SWCT וגם את ה-SWP? SWCT זה לא מטבע, הסברתי, SWCT זה מעין מטבע עולמי, שנוכל להשתמש בכל המדינות, זה SWCT זה כמו דולר, אתם רואים SWCT, אבל תחשבו דולר, זה הכל, זה לא מטבע, זה לא מטבע דיגיטלי ממשי, אוקיי? זה מטבע להקלה לחברה או למערכת בשביל להסביר או לסכם או לתגמל. אם מישהו שאל אותי, כאילו אם משהו קורה לדולר, זה לא משפיע על ה-SWCT. אני לא יכול לשמוע, מה? זאת אומרת, אם משהו קורה בעולם כאילו לדולר, זה לא צריך להשפיע על ה-SWCT. אין קשר, זה מטבע לא דיגיטלי, זה מטבע... מטבע, בוא נגיד דמיוני, אוקיי, בשביל המחשה. אוקיי. זה לא מטבע שנסחר מול דולר, הוא בכלל לא נסחר בשום מקום. לא, אוקיי? זה חשוב מאוד. נחזור ל-My Profile, זאת אומרת, הפרופיל שלי. אז אמרנו, פה הדרגה, פה הסכום האחרון. מי שרוצה certification, זה אישורים, וזה יכול להוריד את זה פה, אוקיי? פשוט לוחצים, ואופ. אוקיי? אפשר להוריד certification, זה המלצות בזה. כרגע אני לפני בונוס גבוה, אז מופיע לי אפס, אבל זה בסדר. אוקיי? תמיד יופיע לכם certification האחרון, שבוע, שבועיים אחורה. זאת אומרת, הרווחתם $1,000 בונוס, זה יופיע במשך שבוע או שבועיים גג. אוקיי? כאן יש לנו את הקישור שלנו. אוקיי? זה הקישור שלנו שאנחנו יכולים לשלוח לאנשים. פה יש לי הצעה, אוקיי? שאנחנו לוחצים על קופי, אנחנו למעשה מעתיקים את הקישור שלנו ואנחנו אמורים לשלוח אותו לאחרים, אבל בואו נראה לכם משהו, תגידו לי אם אתם רואים, אני נכנס כרגע ל-
חלון אנונימי חדש. אתם רואים את החלון האנונימי החדש שלי? הלו? לא, אז אני אעשה את הפעם שיתוף. אוקיי, אני אכנס ל... כשלוחצים על חלון אנונימי חדש, אנחנו מקבלים את הדבר הזה. עכשיו רואים. מה זה אומר? זה אומר שמי שגולש מפה, לא קשור ל-IP של הראוטר שלנו, אוקיי? אז פה גולשים, זאת אומרת, למשל, אתם נמצאים במערכת שלכם, ואתם למעשה רוצים לרשום מישהו אחר, עדיין במחשב שלכם, בלי להתנתק במערכת שלכם, אתם נכנסים פה בצד שמאל, בדרך כלל, או בצד ימין, תלוי, לוחצים פה חלון אנונימי חדש, אוקיי? וזה נפתח לכם, זה כאילו בראוזר מחוץ ל-IP שלכם, אוקיי? אז אני אעתיק פה את הקישור שלי שאני רוצה לשלוח לאנשים, אוקיי? ואני לוחץ אינטר, ואז אני מגיע לדף הזה. הרבה פעמים אנחנו שולחים קישור לאנשים, וחושבים שזה ברור מאליו שהם יודעים איך להיכנס, אוקיי? אז חשוב מאוד לציין, אם אתם שולחים את הקישור הזה, להגיד להם בצד ימין למעלה ללחוץ על קבינט. אני הצעתי כמה פעמים לחברה במקום קבינט לרשום ג'ויני, עדיין לא קיבלו את זה, אבל זה בעיה שלהם, לא בעיה שלי, אוקיי? עכשיו, אנחנו יודעים שאנחנו לוחצים על קבינט, אוקיי? ואז אנחנו מקבלים קישור, ופה ישר להודעה. מה שאני ממליץ, פשוט להעתיק את הקישור הזה, העתקה, ואת זה לשלוח למועמד, שהוא יגיע ישר לדף ההרשמה. אתם רואים, זה בא עם ה-ID שלי. זה ברור מה שהסברתי עכשיו? כן, וואו, זה הרבה יותר טוב. יופי. אז אני אראה לכם אם אני עכשיו מעתיק את זה למשל, העתקה, אני אפתח דפדפן אחר, בשביל לשלוח את זה כאילו, אוקיי? אתם רואים את הדפדפן החדש או אני צריך לשתף עוד הפעם? צריך לשתף עוד. מה? שיתוף מחדש. תודה. שיתוף מחדש, אז פתחתי עוד דפדפן, אני לוחץ פה על הכותרת, אני מעתיק לפה את הקישור, אוקיי? פסט, לוחץ אינטר, הוא מגיע ישר לדף הרשמה במקום להגיע לדף של החברה, וללחוץ קבינט, בלה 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 בלה, הרבה פעמים שוכחים להגיד להם ללחוץ קבינט, אנחנו יכולים להפסיד מתעניינים אם הם מגיעים לדף שהם לא יודעים איך להיכנס להרשמה. אז זו המלצה שלי, כל אחד ינהג איך שהוא רוצה, זה טוב, מי שמבקש פרטים על האתר, כדאי לשלוח לו את הקישור שלכם, אוקיי? שמופיע קבינט, אוקיי? ככה יש שם הרבה מה לראות בוותיק של החברה, אוקיי? אני עכשיו אשתף שוב את המערכת. אוקיי? אז כשאנחנו לוחצים פה על זה, אנחנו שולחים את האנשים לראות את האתר שלנו. אוקיי, אז מי שרוצה לדאוג שבטוח יירשם בלי להתברבר, ישר לשלוח לו את הקישור כמו שהראיתי לכם. יש לנו אחרי זה Edit Profile. Edit Profile זה מערכת מאוד חכמה, צריך להתחבר מחדש, ככה זה הבטחה שלנו, אין מה לעשות, הבטחה ברמה גבוהה. אתם רואים, לחצתי Get Code, ואני ישר מקבל פה בלפטופ, אין לי את ה... אין לי את הטלגרם, המחשב פתאום איך שלוחצים על גט קוד, מקבלים טינק, צמצום, 700-700-123, יפה, ואני חשוב למערכת. אוקיי, עוד משהו לפני שאני אעבור ל-Edit Profile, אוקיי? אני רוצה להראות לכם עוד משהו. אני אפתח פה, זה לא משנה, עוד דף. אוקיי, תגידו לי אם אתם רואים, לא החלפתי דפדפן, אתם רואים את הדף הראשי של החברה? כן. יופי. יש פה המון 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 מה לקרוא, אם אף אחד לא נכנס עד היום, כדאי שייכנס. אני את רוב החומר שלי מוציא מהאתר הזה. למשל, יש פה חלוקה, מה זה פורקס, מה זה זה, מה זה זה, אם אני אלך לפורקס,
יש ממש הסברים ממש יפים על הפורקס, מה החברה עושה, כמה חודשים, מה הרווחים, אוקיי? Average yield, אוקיי? 8,000 compound, 7%, דברים מדהימים. יש פה גם חלון שרץ על, על שערי מטבע, שערי צמדי מטבעות, אתם רואים? יורו ג'פני, יורו USD, כל פעם עלה ירד, עלה ירד, אתם יכולים לדעת פה כל יום ויום, מה קרה עם הצמדי מטבעות, אוקיי? זה דבר אחד, what is forex, יש הסבר ממש יפה, על כל הפורקס, יש גם כל מיני חידודים על המערכת, ממש כדאי לכם להיכנס ולקרוא, מי שראה את הסרטון שלי ראה את, את הדבר הזה, עשיתי מזה סרטון, אתם רואים לוחצים פה השנה, אנחנו מקבלים את כל השנה, אנחנו רצים 2021, מקבלים 2021, אני עשיתי מזה סרטון וזה נמצא ביוטיוב, אוקיי? אנחנו יכולים לראות 2023, בינתיים יש רק ינואר, 11.33, אבל אפשר לראות כל שנה ושנה מה קרה עם הגרפים, אתם רואים, התחילו בנובמבר 2019, יצאו לאוויר העולם, ואז התחילו החגיגות, אוקיי? מאוד יש לנו למטה, יש לנו חלוקה של טבלה שאנחנו מכירים אותה, אוקיי? רמות השקעה, discover new possibilities וכל מיני דברים כאלו, תקשורת, אימייל של החברה, טלגרם, פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, כל הערוצים של החברה. אז מי שעוד לא היה פה באתר הזה, כדאי לו שיתעל מדי פעם, אם משעמם לכם ואתם רוצים מעלות את הזמן שלכם, יש הרבה מה לקרוא פה ומה לראות, אוקיי? יפה, אריק. נחזור ל... מה זה זה? יש שם באתר התייחסות לכרטיס העתידי? לא הבנתי. באתר שם מדברים אולי על, על הכרטיס העתידי שמתוכנן? לא, לא מדברים. לא מדברים עדיין, שום דבר. אוקיי? אני כל יום דבר ראשון שאני, זה דבר שני, למה דבר ראשון שאני מחפש את הרווח היומי, דבר שני אני מסתכל בתוך הטלגרם בכל הקבוצות, אם יש איזה חידוש או משהו נוסף על הכרטיס הזה. כמו שאני כל יום מחפש אם יש שינוי במילה הזאת דונג, אני מחפש אם יש שינוי במילה הזאת קארט, קרדיט קארט, אוקיי? אז יש לנו פה edit profile, צוחק מי שמבין, כמו שאומרים, edit profile, edit profile זה חלק מאוד חשוב, אוקיי? עכשיו, edit profile, אנחנו קודם כל ניגע במשהו שמציק להרבה אנשים, איך אני מפעיל את הטלגרם. אריק, אתה לא בשיתוף. סליחה, אני, סליחה, טעות שלי, אני מודה, אני מודה, טוב שאתם איתי, אני אשתף, איפה? אני בכלל לא בזום. הנה, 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 סליחה, חברות וחברים, סליחה, עוד הפעם. עכשיו אני מקווה שאתם רואים, אז אנחנו הולכים ל-Edit Profile. Edit Profile זה ארוך את הפרופיל שלי, אוקיי? אז אנחנו נתחיל דווקא עם העניין של הטלגרם. מי שרוצה לצרף את הטלגרם, שיקבל את כל ההודעות בטלגרם, יש לנו פה... 2FA notification, לוחצים על זה, אוקיי? ויש לנו פה את כל האפשרויות של, אפשר גם כן לבקש כל פעם שאתם נכנסים לקבל אישור גם בגוגל או באתנטיקטור, אם אתם יודעים מה זה אתנטיקטור של גוגל, אם לא מילה אחת על זה, אתנטיקטור של גוגל זה מערכת של גוגל ששומרת על האתר, ואם אתם רוצים להיכנס לאתר כלשהו של גוגל, אז הוא אומר לכם, כנסו למערכת ותנו לי את השישה מספרים, כל פעם זה מספרים רנדומליים, משתנים כל 60 דקות, אבל זה לא לשיעור הזה, אוקיי? אז מי שלא מחובר לטלגרם, יש לו פה בטלגרם בוט, אצלו זה רשום turn on, אוקיי? אצלי זה דלוק, אז זה רשום turn off, אני לא מתכונן לחוות אותו, אוקיי? פשוט לוחצים על turn on ועוקבים אחרי הצעדים, ממש צעדים פשוטים, צריך להעתיק איזה, איזה מספר ולהעביר את זה
לבוד, ואנחנו מחוברים לטלגרם, מאוד פשוט, אוקיי? אז זו הדרך שלנו להתחבר לטלגרם, תנסו את זה בבית, אוקיי? אז נחזור לפרופיל, כמובן השם, הטלפון, בלה בלה בלה, היוזרנם שלי, האימייל שלי שאני מחובר, הספונסר איי-די, ה-ID של הספונסר שלי, יש לנו פה וריפייד 1, וריפייד 2, אוקיי? ההבדל בין וריפייד 1 לווריפייד 2, וריפייד 1 זה כל מי שמתחבר למערכת, על מנת שיוכל למשוך כספים או להעביר כספים, הוא חייב לעשות אימוץ, אוקיי? יש סרטון שלם על האימוץ, אני פשוט לא יכול להראות לכם אותו, כי אני אנסה לראות אם אני יכול להיכנס לזה, אוקיי? אבל ה-verification השני, זה מי שמגיע, מתקרב לדרגה 14%, חייב לעשות את ה-verification הזה, על מנת שיוכל לקבל את הבונוס של 14%, שזה סך הכל $20,000, אז זה פשוט להדפיס 2-3 דפים, לחתום עליהם ולהחזיר להם את זה באימייל, אוקיי? שתהיו מוכנים ל-14%, יש לכם פה עוד verification, אוקיי? בואו נראה אם אני יכול לראות את הפרופייל. אריק, אז עוד פעם, לא הבנתי, verification הראשון למה הוא? verification הראשון זה אימות רגיל, כל מי שנכנס למערכת אמור לעבור אימות חשבון. אוקיי. אימות חשבון, אוקיי? אימות חשבון זה פשוט אני לא יכול להראות לכם, מי שעשה verification לא יכול כבר לראות את האימות, אוקיי? אבל באופן עקרוני, בכל משתמש חדש, יופיע פה איזה ארבע גרופים כאלו, אוקיי? שהראשון ביניהם בצד ימין, הוא צריך לעלות, אם זה דרכון, את התמונה הראשונה של הדרכון, אם זה תעודת זהות או רישיון נהיגה, את הצד הקדמי של הרישיון נהיגה, תדמיינו לכם שאתם רואים פה את אתה מדבר על התהליך של הרישום, נכון? כן, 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 כן. אוקיי? יש לי שאלה. בצד הימני יהיה הצד הקדמי או האחורי של תעודת זהות או רישיון, הדף השני של הדרכון עם התמונה, מתחתיו יש עוד upload file, שזה סלפי עם התעודה, אם זה, לא משנה איזה תעודה, איזה תעודה שהכנסתם ואתם עושים סלפי, רק שהצילום של הסלפי, התעודה תהיה מספיק ברורה שניתן לקרוא, שתהיה קריאה, אוקיי? ומתחת לזה יש עוד upload file, שזה מבקש מאיתנו לטעון כל חשבון כלשהו, זאת אומרת, חשבון חשמל, חשבון ארנונה, חשבון V6, אוקיי? חשבון פלאפון, אפשר גם מהבנק, אבל בדרך כלל מהבנק זה מגיע בלי כתובת. מה שחשוב שיהיה השם שלכם והכתובת, ועוד דבר מאוד חשוב, זה שיהיה התוקף של, של החשבון שאתם משלמים, לא יהיה מעל 3 חודשים. מעל 3 חודשים הם לא מקבלים, אוקיי? אז יש לנו 4 קבצים לעשות, כדי לעשות אימות, צד ראשון, צד שני, או דף ראשון, דף שני, סלפי וחשבון כלשהו. חשוב מאוד לציין שהחשבון כלשהו, אנשים עושים, הרבה אנשים עושים או סריקה, סריקה בדרך כלל זה יוצא ב-PDF, PDF הם לא מקבלים, רק תמונה, אוקיי? אם יש לי מישהו בעיה להפוך PDF לתמונה, שישלח לי קובץ, שיקבל את זה כתמונה, אוקיי? אז זה האימות. יש לי שאלה. אחד. במדפסת שסורקים את המסמכים, בדרך כלל אפשר לבקש שיסרוק את תמונה ולא כ-PDF. לא, זה לא ברירת מרדל. ברוב המדפסות והסריקה, ברירת מרדל היא PDF. אנחנו קובעים אפשרות, יש לנו את האפשרות, לסרוק את זה כתמונה, אוקיי? ושהסיומת שלה זה GPG או PNG, אוקיי? במדפס שלי זה HP, אז אני יכול לקרוא. במדפסת השלב... סליחה, שינית את זה. בסדר, סבבה לגמרי. לא שיניתי, זה מופיע בתצוגה. אוקיי, סבבה לגמרי. אבל זה חשוב שיהיה תמונה ולא PDF, אוקיי? אז סיימנו פה את הקטע הזה של... רגע, רק שנייה. אתם שומעים אותי או שאני לא... שומעים.
כן, אני רואה פתוח. האם יש איזה חוקים בפוליסי שלהם, משהו על מוטבים שנזכה עד 120, 130, אבל שזה יהיה עסק מורש? שזה יהיה מה? עסק שאפשר להוריש אותו? קודם כל, מניסיון שלנו, וחבל לנו שיש לנו את הניסיון בתחום הזה, לצערנו, אוקיי? החברה, דבר ראשון שעשינו עם אייל זכרונו לברכה, אנחנו בתהליך של להעביר את זה לבנות שלו, ופשוט נכנסים לסופורט, כן? הם, יש להם שורה של דרישות, מאוד פשוטות, אבל לא מעט דרישות, כמו למשל, צריך להמציא כרגיל דוח צוואה, דוח פטירה, תמונות של הילדים, זה לא תהליך פשוט, אבל הוא קל, אוקיי? בוא נגיד את זה ככה. אז נתקלנו בזה לצערנו, ואין שום בעיה, החברה ממש נותנת לנו את הצעדים, א' ב', ממש בבירור מה צריך לעשות, והם עוזרים, אוקיי? אין פוליסי או משהו כזה, אוקיי? זה עסק כמו כל עסק, גם כשאת קונה עסק חנות פלאפל, כן? את, או שאת יוצרת צוואה משלך או משלכם על החנות, וזה לא משהו שקבוע בחוק, וזה לא משהו שבא עם החנות, אוקיי? זה אנחנו דואגים לזה, אנחנו עושים צוואה, מעבירים את זה לילדים, לשפחה, למי שרוצים, אוקיי? ואז גם פה זה עסק כמו כל עסק, צריך לדאוג, זה הכל. השאלה אם זה אפשר לרשום כמו בבנק שיש מוטב למקרה מוות. לא, אין. גם בעסק, כשאת קונה עסק, לא מופיע בשום מקום בעסק, הם מוטבים. אוקיי, זה משהו שאנחנו יוצרים בעצמנו. או שאם זה חוזה שכירות, זה משהו אחר, אוקיי? פה זה לא חוזה שכירות, זה חוזה, זה עסק שלנו. ואין מה שאת אומרת, הצהרה של מוטבים, אין עדיין, אוקיי? אבל אין בעיה, החברה מאוד עוזרת בנושא הזה. עוד נושא מאוד חשוב בפרופייל, edit profile, זה פסוורד, מי שרוצה להחליף פסוורד, הרבה פעמים קורה שאנחנו עוזרים לחברים שלנו החדשים, ויוצרים בשבילם פסוורד, חשוב להגיד להם, אחרי שאני יוצר את הפסוורד, הם נכנסים למערכת ואתם צריכים לשנות את הפסוורד, אני לא רוצה לדעת את הפסוורד שלכם, וכדאי לכם לא לדעת, אוקיי? אז כל מה שצריך זה הפסוורד הקיים, מכניסים פה, אוקיי? ופה צריך להכניס פעמיים פסוורד חדש. פסוורד חייב להיות מובנה מאלף, אות אחת גדולה, אותיות קטנות ומספרים מינימום 8 תווים, אוקיי? עוד הפעם אני חוזר, עוד אחת גדולה, אותיות קטנות, כמו למשל אריק, A גדולה, R-I-C קטנה, 2023, אוקיי? זה דוגמה של סיסמה. זה לא הסיסמה שלי, אל תדאגו, אל תשמחו כבר. וזהו, אוקיי? אז ועושים save update. ומעדכן אתכם, הם מקבלים גם במייל, גם פה הודעה שהפסוורד שלנו הותקן, וגם במייל הודעה. זה אני לא יודע מה זה, אני ישר אתכם, וריפיקיישן פאס, אוקיי. במקרה והאימות שלכם לא עבר בהצלחה, אתם מתרצים פה, הם אומרים לכם פה מה הסיבה. אוקיי? בדרך כלל איך שהם נותנים תשובה, הם ישר נותנים תשובה מדוע הווריפיקיישן לא עבר את העקרונות שלהם, בוא נגיד כאן. אוקיי? אז לדעתי זה כל מה שאנחנו צריכים להיות בפרופייל, זה חלק מאוד חשוב שכדאי שכולם ידעו, אוקיי? כולם יעבירו את זה הלאה, ואני חוזר לדשבורד, מה שעה? 21:36, יש לנו עוד 20 דקות, אוקיי? אז עברנו על הדשבורד, אנחנו מדלגים על ה-private cell, אוקיי? ואנחנו רואים ל-investment, אחד הכלים הכי חשובים שיש לנו, investment, השקעות, אוקיי? כמו שאתם רואים פה, החברה אומרת, אתם יכולים להשקיע גם בפארם,
גם ב-SPO וגם בקריאה של מטבעות, מי שרוצה יכול להיכנס וללמוד ולהשקיע, אוקיי? אני לא מתעסק עם זה, ואני לא מכיר מישהו אצלנו מתעסק עם זה, אבל מי שירצה, ברוכים הבאים. אז קודם כל שלראות שאנחנו סוחרים בפורקס, אנחנו לוחצים פה על פורקס, למה לפעמים קורה שזה נפתח על פרמציה, על הפעם, אוקיי? ואז אנחנו צריכים ללחוץ פה על הפורקס, ואז אנחנו מתחילים לגלול למטה, אוקיי? יש פה פרזנטיישן באנגלית, תמיד המצגת האחרונה, כדאי מדי פעם לראות את זה, אני מקליט את זה כל חודש, אם זה חדש, של להיות מעודכן, אוקיי? יש לנו פה את הרמות השקעה, פה אנחנו מתחילים להשקיע, אוקיי? כל אחד מ-100 דולר עד 499 דולר אנחנו בוחרים את התוכנית הזאת, אוקיי? לא לשכוח לציין שתמיד אנחנו צריכים להשקיע 5% יותר, אוקיי? זאת אומרת, אם אני רוצה להשקיע 100 דולר, חייב שיהיה לי פה בבנק למעלה 105 דולר מינימום, אוקיי? וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. וכמו בטבלה מ-500 עד 1,500, 1,500 עד 4,999, מ-5,000 עד 9,999 וכן הלאה, פה אנחנו בוחרים את סוג ההשקעה שלנו, אוקיי? להבדיל בין מה שאנחנו רואים בדשבורד, אני אחזור שנייה לדשבורד, בשביל להראות לכם, אוקיי? תחזור לדשבורד, ביקשתי ממך. יש לנו פה שלושה אלמנטים, אחד זה הטוטל, הקרן שלנו, הרווח החודשי האחרון שלנו, בסך הכל הרווחים שלנו. ההבדל בין זה לבין investment, אוקיי? שזה קצת דומה והרבה אנשים רוצים להתבלבל לפעמים, יש לנו אמנם את הקרן, אך פה מה שמופיע זה הרווח החודשי עד אותו, עד נכון לרגע זה, אוקיי? נכון לרגע זה, זאת אומרת, זה לא, כל, זה לא חודש עבר, אלא מה עשיתי כבר החודש הזה, אוקיי? וגם פה ה-all time income, אוקיי? הוא כולל את ה-1,849 דולר, זה נכון לעכשיו, זה ההבדל בין ה-investment, ההשקעות, לבין הדשבורד, אוקיי? יש לנו פה את הגרפים, כולם יודעים, אפילו אבי ביקש ממני לעבור לחודש, אפשר שבועי, אוקיי? זה פשוט הופך את הגרף לשבועי, אוקיי? פה יש לנו, רואים, אנחנו רואים את הנגיעות שהיו לנו פעם ב-0%, 0.09 הוא לא נותן, הוא נותן 0%, אבל אף פעם לא היה לנו 0%, כולנו יודעים את זה, אוקיי? וחודשי זה הכי כיף להראות לאנשים, ולהראות להם שמשך 3 שנים לא התקרבנו באף חודש לאפס, אוקיי? זה חשוב מאוד לשחק עם זה ולהראות לאנשים, זה עושה רושם, מאוד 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 חזק, הגרף הזה, אוקיי? בגלל זה ביקשתי ממך. מה? בגלל זה ביקשתי ממך להראות את החודשי. כל הכבוד, זה מה שזכרתי אותך, שזכרת לי להזכיר לך, להזכיר את זה, שבא באבי. אז ופה יש לנו את הבלגן, כמו שאני קורא לזה, יאללה בלגן, אוקיי? קצת שיתפו אותנו החברה עם ההפסקה והחזרה ועם כל החוקים החדשים, אבל אנחנו נצא גם מזה. אני במקרה שלי, יש לי 2 שורות בלבד, אוקיי? ולמה יש לי 2 שורות? למה כבר 0.5 שנה או יותר? אני אצלי המערכת השקעה מחדש קבועה. ומה זה אומר? אם זה אפור, 2 אפורים, הרווחים כל חודש עולים לי למעלה, ואני קובע אם להשקיע מחדש, למשוך חצי, להשקיע חצי, למשוך הכל, אוקיי? אם אני לוחץ על המלבן הזה, והוא הופך לכחול, המערכת האוטומטית יודעת, הרווח החודשי שלי יושקע מחדש לתוך הקרן, פחות 5%, אוקיי? פחות 5%, לא לשכוח. אז אני, וגם יציעו, המליצו בחברה, להפוך את זה לא למתחיל, לא למתחילים, לוותיקים, להפוך את זה לאפור, על מנת שלא יתווספו לנו עוד שורות או שורות, אוקיי? החדשים, אין מה לעשות, הם צריכים להתקדם, על מנת לחסוך להם את הבלגן של להשקיע מחדש, אם יש לכם איזה
מצטרף חדש, אין לו בעיה ללמוד איך להשקיע מחדש, אז זה מומלץ שתהפכו את זה לאפור, אוקיי? אבי? אבי אזולאי? לא משנה, אוקיי? כן, כן, אני שומע, שומע אותך. כן, כפרה, סליחה, השארנו את זה בכחול, הרגע, יש לי בטריה נמוכה, אני חייב לחבר חשמל, שנייה אחת. שנייה אחת חברים, אני מחבר חשמל, שלא יפסיק לנו, אז הוא באמצע, והתחברנו לעולם החיצון. מה היינו עושים בלי חשמל? היינו עושים לילה וחשמל, היינו רואים טלוויזיה לאור נרות. טוב חברים, בואו נמשיך, אז אבי, תזכיר לי, אני בא אליך, עבד, אנחנו נהפוך את זה לאפור, ואני אראה לך להשקיע, ובלה בלה בלה, אנחנו נחסוך בלגן, לא, אבל אני רוצה שתסביר עוד פעם את ההבדל בין ההשקעה האוטומטית להשקעה ידנית. יפה. השקעה אוטומטית זה אוטומטית, השקעה ידנית זה ידנית, סתם, סתם, אבי, סתם. כשזה אפור, כן, הרווח החודשי שלנו יעלה פה למעלה אוטומטית לבנק, בו יהיה נזיל. נוכל למשוך אותו, נוכל להשקיע אותו, אוקיי? אוקיי. וכשזה כחול, אז המערכת עושה את זה באופן אוטומטי. עכשיו, זה טוב. כשאתה אומר אוטומטי, דקה, כשאתה אומר אוטומטי, זאת אומרת שהיא משקיעה מחדש את הכסף באופן אוטומטי, אבל היא פותחת עוד שורה. נכון, יפה מאוד, אבי. אבל אני לא רוצה שתפתח עוד שורה, אז מה עושים? אז לא, אז משאירים את זה אפור ומשקיעים את זה ידני, אוקיי? מה זה ידני? איך ידני? ידני, אוקיי. אני נגמר לי החודש, אתם רואים את זה פה, ועלה לי פה הרווחים שלי. הרווחים שלי 1298-86. אבל אני רוצה להשקיע מחדש את הכל. אז אני משקיע את זה מחדש, אוקיי? איך משקיעים את זה מחדש? כבר נגיע לזה, אוקיי? נגמור את התיבור. זה לא יודע, בסדר, הבנתי. כן, כן, כן. עכשיו, ליד הקטנצ'יק הזה, המלבן, יש לנו פה סימן שאלה ממש קטן. זה אומר לנו מתי מסתיים לנו החודש, אוקיי? הבלנס טרנספר שלי יסתיים ב-13 לרביעי, אוקיי? השורה הזאתי, והשורה הזאתי ב-13 לרביעי. אני כבר סידרתי את המערכת שלי כמו שצריך, ברוך השם. אוקיי, 13 לרביעי, 13 לרביעי. המערכת יודעת ב-13 לרביעי להעלות לי את הרווחים לפה, אוקיי? מה ההבדל בין זה לזה? אוקיי? פה יש לנו וינדרול. וינדרול... וינדרואל זה משיכה של הקרן, אוקיי? וינדרואל בכלל זה משיכה, אבל פה מדובר על משיכה של הקרן. מה אומרת לי הטבלה הזאת? הטבלה הזאת אומרת לי, שאני, אם אני רוצה למשוך את הקרן הזאת, כן? אני צריך לחכות על 12/5/2023, ואז לשלם 30% קנס. אם אני אחכה על 12/8/2023, אני אשלם רק 20% קנס. ואם אני אחכה 12/11/2023, אני אשלם רק 10% קנס. אבל למה, למה? אתה מעל שנה פה, לא? רגע, לא סיימתי, אבי, שנייה, אבי, לא סיימתי, לא סיימתי. סליחה, סליחה. אני 2.5. כן, זהו, זה. לא, לא, הכל בסדר, זה ברור, השאלה שלך מאוד ברורה וצודקת במקום. עכשיו, השורה הרביעית אומרת מה חודש ה-12 והלאה, זאת אומרת, אצלי השנה בשורה הזאת היא מסתיימת ב-12 לתני, 2024, אני אשלם רק 5% מניהול שנתיים, אוקיי? זה מה שהשורה הזאת אומרת. אם אני אלך לשורה הזאת, אתם רואים, אני עומד פה, אבי, משהו עם החבר על השורה הזאת, הוא מופיע לי את הטבלה. פה אני עומד, וואו, אין טבלה, למה? אוקיי? אז פה אני צריך ללחוץ. למה? זה אומר שעברתי את השלושה חודשים הראשונים. אוקיי? עכשיו, אבי, כל פעם שאנחנו משקיעים מחדש, ואנחנו עושים, בזמנו היינו עושים קומביין, איחוד, השנה שלנו מתחילה מאותו רגע שעשינו איחוד. פעם היינו מאחדים גם את הקרן, היום אנחנו כבר לא מאחדים את הקרן, בגלל שהקרן שלי גדולה, אוקיי? אז השנה שלי התחילה, אתם רואים, אני 10%. אם אני רוצה למשוך את הקרן היום, אני אשלם רק 10% קנס, כי אני נמצא אחרי, אוקיי? רגע, בוא, תעצור, בוא, לפני שאתה ממשיך. זאת אומרת, כל השקעה שכל חודש אנחנו רוצים להשקיע אותה מחדש, אז מתחיל לספר לנו מחדש, השנה? לא, אוקיי. למה נפתחים שורות? מפה אנחנו אומרים למה נפתחים שורות. אז לא כדאי לעשות אוטומטי, כדאי לעשות ידני.
לא הבנתי? לא, גם אם תעשי ידני, גם אם תעשי ידני זה יפתח שורה, אבי. אז מה ההבדל? כל השקעה מחדש, השקעת, הרווחת $1,000 החודש, השקעת אותם, $1,000 האלו מתחילים היום את השנה שלהם, אוקיי? פעם היינו מאחדים גם את הקרן וגם את הזה, בגלל זה החלתי לא מעט, לא פעם, לא פעמיים את הקרן, בגלל זה אחרי 2.5 אני עדיין לא סיימתי שנה, וזה בסדר, אוקיי? אני פשוט הגדלתי את הקרן ורציתי להגיע לשתי נקודות חזקות. אבל יש פה אפשרות היה ב-15 לפברואר לצאת עם 10% קנס, נכון? נכון. אוקיי, במאי אתה תשלם רק 5% אם אתה רוצה, ואם לא, הכסף ממשיך וגם נסגר לתקופה מסוימת? הוא לא ממשיך, מתחילה שנה חדשה שלו אוטומטית, ה-5% ייגבו בכל מקרה, 5% מניהול שנתיים. כן, זה אוקיי? אני דיברתי. אוקיי? השנה מתחילה מחדש, אוקיי? זאת אומרת, שוב אני אראה תקופה של 30%, 20%, 10%? כן, לדעתי כן, אבל זה עדיין, אני שאלתי את אותה שאלה לפני שבועיים את רוסלן, אמר, תצא הודעה מאוד מפורטת על זה, יש איך אומרים, חודשי המתנה, כאילו 3 חודשים ראשונים, משהו כזה, עדיין תוכל למשוך ב-5%, אחרי ששילמת 5%, עדיין תוכל למשוך את הקרן, אוקיי? בלי שום קנס, תנו לי לגמות את המשפט ותמשיכו הלאה. אם אתם רוצים אותי באמצע המשפט, לא מקבלים את כל התשובה, אוקיי? אז זה עדיין לא סופי, עדיין לא קיבלנו הודעה רשמית, אבל יהיו חודשי המתנה, משהו כמו 3 חודשים ראשונים, תוכלו למשוך את הקרן אחרי שנה ללא שום קנס, אוקיי? כן, מי רצה להגיד משהו? יש פה איזה חשיבה שאולי אם החברה לא תספק תשובה מה עושים, מה אתה הולך לעשות ב-15 במאי, שאולי כדאי לך להוציא את כל ה-28 ולהשקיע מחדש. בואי נשתף אותך במשהו אישי שלי, ב-15 במאי אני אחכה ל-16 במאי כמה אני ארוויח אותו יום למחרת, אוקיי? לא מעניין אותי הקרן, לא מתכונן למשוך את הקרן, לא חושב למשוך את הקרן, ברוך השם יש לי מספיק הכנסות כל חודש מהבונוסים ומהריבית דריבית, שאני לא חושב בכלל על הקרן. אני עוד רוצה להגדיל את הקרן, אוקיי? איזה פינוקים, אתם לא יודעים פה, אתם, אני מעביר הדרכה, קורא את התאמת ופה, יאללה אתה גם, כי מה עשית לי עכשיו? אוקיי חברים, אוקיי, אז אני אשלם רק 10% קנס בינתיים, משהו שאני לא מתכונן לעשות, אוקיי? וזהו. ווינדואס, זאת אומרת, הם כבר עושים לך חשבון $128,000, אם אני אמשוך, אני אקבל $25,500, אוקיי? מי שעושה חישוב שנתי ומראש מתכנן, אני אשקיע $10,000, כמה אני אוציא תוך שנה, והוא מתכונן להוציא, זה טוב לדעת, למה זה שיקול כספי מאוד טוב, למה אני אשלם 10%, אני עדיין ארוויח מספיק כסף, אתם מבינים, יש את השיקול הזה. נתקלתי מזה לא מזמן. עכשיו, אני חייב לחדד את זה, סליחה אריק שאני שואל עוד פעם, אני חייב לחדד את זה, אני רוצה חדד, להבין חדד, את זה. אבי, חדד, אבי. אני חדד. אומר דבר כזה, עכשיו נגיד השקעת סכום כסף, סוף כן. החודש הרווחת עוד את הסכום. עכשיו, הסכום שהרווחת, אתה מכניס אותו להשקעה, לקרן, או שפותחים כן. לו שורה ורק הוא משחק, נגיד הרווחתי $1,000, כן. אז פותחים שורה ל-$1,000, וה-$1,000 האלה נסחרות, הם לא נוספות לכסף שהיה לי בקרן? בוודאי, בוודאי. אז כשאתה מסתכל בדשבורד, בלוח מכוונים, כן. אתה רואה את הסכום בצד שמאל של הקרן, זה סכום של כל השורות. זה שזה נפתח שורה, זה לא אומר ש... המערכת סוחרת גם על השורה הזאת וגם על השורה הזאת. יפה, עכשיו אנחנו מדברים על הסליחה, זה כן הבנתי, על הספירה. הספירה מתחילה מהזמן שעוד פעם מתחיל ספירה מחדש, כל פעם שאני שם את הכסף מתחיל ספירה מחדש, או ספירה רק על ה-1,000 מחדש? רק על ה-1,000 מחדש, אבי. הבנתי. רק על ה-1,000. הקרן יש לה את הזמן שלה, ה-1,000 יש לו את הזמן שלו,
וכל פעם שאתה מכניס את הרווחים, יש להם את הזמן שלהם. כל פעם מכניס את הרווחים. אבי, הכל בתנאי שלא עשית איחוד. מה זה איחוד? זה אני לא הבנתי, מה, את לא שמעתי. אין לך עדיין איחוד, זה משהו שעדיין לא סגור פה. פעם היינו פותחים הרבה שורות, והיינו יכולים לאחד בין השורות חופשי. החברה ראתה שאנשים משחקים עם זה, כמו שאנשים רגילים משחק עם כל דבר, שמנסים להיות חכמים. מה זה נותן? אז אני אתן לך דוגמה, אנשים הגיעו למשל לחודש 11, כן? ושמעו שצריך לשלם 5% דמי ניהול, הם פשוט השקיעו עוד $1,000 ועשו איחוד, אז כל הקרן שלהם התחילה שנה עד עכשיו. איזה שואל, איזה קופים. יש את התחמנים האלו, לא חשב, לא חשב. אוקיי? אז החברה רצה למצוא פתרון איך לא לפגוע בנו, ואיך שאנחנו לא נפגע בהם. אוקיי? אז עכשיו יש חוקים חדשים, אפשר לעשות איחוד, אבל לא חופשי כמו שהיה פעם. עוד לא קיבלנו דוח, לא דוח, מידע. סיכום סופי סופי, אנדרו עומד לעלות סרטון ואנחנו נראה אותו. אוקיי? מעניין אם זה ישראלים רק עשו את זה. לא, זה רק ראש ישראלי. לא, לא, למזלנו, אנשים שרגילים לעשות את זה בארץ, לא נתראה מדם ותודה לאל. המבין יבין. וזה לא בארץ, נשאו את זה דווקא בקנדה, נשאו את זה בספרד. אוקיי? אז אתם הבנתם עכשיו את ההבדל בין הווינדרואל הזה, יש עוד שאלות על הדבר הזה? למה זה די חשוב למערכת, אוקיי? יופי, אנחנו עומדים על 9:54. אני הבנתי השבוע שכאילו יש את ה-X הזה, אבל יש איזה חוק שכל עוד זה תוך 30 יום, 40 יום, לא יודעת מה משהו, אז לא יהיה את ה-X וכן אפשר יהיה לעשות איחוד. זה 3 איחודים כל 90 יום. 3 איחודים. אין עדיין סיכום סופי, אנדרו יוצאי זה, בגלל זה אני לא מוציא, עשיתי תרגום של מה שרוסלן אמר בזמנו, וזה היה זמני, אוקיי? אז אני עוקב כל יום אחרי רוסלן ואנדרו. אז תודיע לנו, בסדר? לא, אני לא יודע לכם, אני אשמור את זה לעצמי. בסדר. יש לנו עוד 5 דקות, חברות וחברים. שאלות, אני לא אמשיך הלאה. אוקיי? שעה כל הדרכה. פשוט אף אחד לא יכול לאחר לשבת שעה ולראות סרטון יותר מדי ארוך. וזה המנהגים שלנו, אוקיי? זה היה? מה? אני כאילו ממליץ למי שבתחילת הדרך ועדיין עושים גדולים, רצוי שזה יהיה בכחול וכל חודש זה ישקיע אוטומטית. אחוז מ-100 או אחוז מ-1,000 זה מסתבר, זה לא משנה שזה בכמה שורות. זה סך הכל כל אחוז. וזה ככה ריבית יריבית, והכי חשוב זה לצמוח כמה שיותר. תודה רבה. אני מבקשת אם אפשר את הסרטון מוקלט. אני לא יודע אם אני אקליט אותו. תגידי לי, תגיד מה, אני מקליט אותו בשביל עצמי? תגידי לי, לא מאמין. ברור, פשוט ככה, שתדעו איך סרטון הולך. סרטון שאני מקליט מהזום, אוקיי, עוד יהיה לה עוד מעט, בעזרת השם, יהיה לנו תוכנה חדשה יותר נוחה מהזום, ואחרי את הימים, בעזרת השם. ובינתיים הזום, אני מקליט את זה, שמתם לב שהיא אומרת, הבחורה מדברת שההקלטה התחילה, אני מקליט את זה לענן של זום. אחרי שנגמר, לוקח לו איזה 2 דקות לעשות, לזום עצמו, לעשות המרה של הסרטון. אחרי שהוא עשה המרה של הסרטון, אני נכנס לקלאוד, לעננים, אוקיי? שתדעו, אחרי כל סרטון אני נמצא בעננים. ומוציא משם, מוריד אליי את הסרטון. סרטון כזה זה סרטון של שעה, זה סרטון כבד לאללה. ברור שאי אפשר להעביר אותו בוואטסאפ.
שתדעו, בוואטסאפ או בג'ימייל אפשר להעביר 16 מגה פשוט, כלום. אז מה שאני עושה, אני מוריד אותו למחשב, אני טוען אותו לערוץ היוטיוב שלי, אוקיי? סרטון של שעה לוקח לו איזה משהו כמו רבע שעה לעלות ליוטיוב עם מחשב טוב, ואחרי שהוא עלה ליוטיוב, אני עורך את הערוץ יוטיוב שלי, על מנת שיש חצי שעה של עריכה שאני צריך לעשות כל מיני CEO למי שמבין בכל הדברים האלו, בשביל שהסרטון שלי יגיע להרבה אנשים בלי שאני אעשה כלום. וזהו, אז כל התהליך הזה לוקח בדרך כלל משהו כמו שעה, בוא נגיד, התהליך של האופטימיזציה של הסרטון, ואחרי שהוא מוכן ביוטיוב, אני כבר נכנסתי לישון, אז למחרת אני מפיץ אותו. אוקיי? ובתהליך ההתחלתי, שאתה עולה לעננים, אתה לוקח איזה דרינק? בדרך כלל לוקח איתי סיגריה. הבנתי, טוב. אז חברים וחברות, חברות וחברים, המון תודה. תודה רבה, רבה רבה לך. אני נעריג ו... תודה רבה. ואנחנו נמשיך לחלק ב', זה היה חלק א', ו... יאללה בלגן. ביי, חברים. יאללה בלגן, טוב. לכולם חג שמח. חג שמח, אני עולה לעננים. בלי טריק, רק עם סיגריה. רק תגידו לרדת משם גם. עם קנאביס.